אנחנו נתחיל. בוקר טוב לכולם, מועדים לשמחה. אנחנו שוב שמחים להיות עם הרב יהודה בן ישי. ואנחנו ממשיכים ללמוד תורה עם הרב. אפשר להתחיל, הרב. אפשר להתחיל. טוב, תודה רבה ליואן, אז אנחנו מחדשים את השיעורים עד ערב שביעי של פסח, כל יום בשעה 10. מחילה, זה נורמל de pas avoir le son? אנחנו אותך שומעים. ספירה זה חשבון. כל אחד יודע שכדי לספור, צריך לדעת חשבון. איזה חשבון אנחנו עושים? אנחנו עושים חשבון שהוא קשור למדרגת הפרט ולמדרגת הכלל. מה אנחנו עברנו ביום ראשון של פסח? יצאנו מעבדות. לצאת מעבדות זה לסור מרע. להיות עבד זה דבר לא טוב. אם אדם עבד עברי רוצה להישאר עבד, עושים לו חור באוזן. אומרים לו, אתה לא שמעת טוב. אתה לא שמעת שהקדוש ברוך הוא הוציא אותנו מעבדות של מצרים, כדי להיות עבדי השם. מה קרה לך? איך אתה כל כך נפלת שאתה רוצה להישאר עבד? עושים לו חור באוזן. למה עושים לו חור באוזן? כדי להגיד, לא שמעת טוב. הנה יש לך חור באוזן. אתה לא שמעת טוב. אבל היציאה ממצרים, זה היה יציאה מהעבדות. זה נקרא סור מרע. כי העבדות היא דבר רע. אבל נשאר ועשה טוב. מה ההבדל בין יציאה מעבדות, שזה נקרא אסור מרע, ועשה טוב, שזה נקרא חירות? את זה אנחנו רוצים להסביר היום, כי זה קשור לימים שבהם אנחנו נמצאים. אנחנו עכשיו, עד חג השבועות, יום ויום אנחנו סופרים את העומר, עושים חשבון. איך אנחנו מתקדמים לקראת מתן תורה? כבר עברו מתוך 49 יום, כבר עברו 3. אנחנו היום רוצים להסביר איך אנחנו הולכים לקראת חירות. מה זה אומר? זה התחלנו להגיד ביום הראשון של פסח, זמן חירותנו. אבל אנחנו רוצים להבין, כי היום משתמשים במילה אחרת, משתמשים במילה חופש. אבל התורה היא, חכמים מעדיפים את המילה חירות. ונסביר למה. למה אצל החכמים המילה הנכונה היא מילה חירות יותר טובה מהמילה חופש. בואו ניתן משל כדי להבין את העניין הזה. יש אדם שנמצא בבית סוהר. הגיע יום שהוא גמר את השנים שהוא צריך להיות בבית סוהר. גמר את השנים. פותחים לפניו את השערים. עוד שער ועוד שער ועוד שער. עד שבסוף הוא מוצא את עצמו מחוץ לבית הסוהר. מה הוא קיבל? האם הוא קיבל חירות או האם הוא קיבל חופש? התשובה שהוא קיבל חופש ועדיין לא קיבל חירות. כי מה עשו בזה שנתנו לו לצאת מבית הסוהר? מה עשו? נתנו לו עכשיו אפשרות להחליט על חייו. אבל בזמן שהוא היה בבית הסוהר, הוא בכלל לא חשב על זה.
לא הייתה לו שום מטרה. רק על דבר אחד הוא חשב. מתי אני אצא מכאן? חשוב מאוד שנבין את זה בימים האלה, שאנחנו נמצאים עכשיו סגורים בבתים. הרבה פעמים, מה המחשבה שעולה בנו? המחשבה שעולה בנו היא, מתי זה ייגמר? מתי כבר נוכל לצאת בבתים? מתי כבר נוכל לנסוע לכל מקום שאנחנו רוצים? נכון? ואז מתעוררת השאלה, ומה אתה תעשה? כשאתה תצא מן הבית, מה תעשה? מה תהיה המטרה של החופש שקיבלת? האם אתה רק תהנה מזה שיכולת לצאת מן הבתים? או האם אתה תחשוב עכשיו, כשאתה לא יכול לצאת מן הבתים, מה הדברים שאני הייתי רוצה או צריך לעשות כשאני אצא? מחשבה על איך אני אנצל את החיים שלי, מה אני אעשה עם חיי, זה נקרא חירות. חופש זה רק להסיר את המחסום, זה לפתוח את הדלת, אבל זה עוד לא חירות, כי ההוא שיצא מבית הסוהר, הגיע לפתח בית הסוהר, הוא מסתכל שמאלה, מסתכל ימינה, מסתכל קדימה, ושואל, לאן אני הולך? לאיזה צד אני פונה? האם אני פונה ימינה? האם אני פונה שמאלה? האם אני הולך קדימה? לאן אני בכלל הולך? הייתי, אולי יכול להיות שהאדם היה 20 שנה בבית סוהר, והוא לא חשב על זה. כי כל המחשבה שלו, היחידה הייתה, מה? אני רק רוצה לחשוב על היום שאני אצא. יפה מאוד. היום שבו אתה יוצא זה חופש, אבל זה לא חירות. יש הבדל מאוד גדול בין החופש לבין החירות. ההבדל שאדם, כשיש לו חירות, יש לו מטרה, יש לו מגמה. הוא רוצה להשתמש בחופש שלו עבור מטרה, עבור אידיאל גדול, כדי שהחיים שלו יהיו שווים. לא מספיק שעכשיו אני יכול ללכת לכל מקום שאני רוצה. כשאני הולך, אני צריך לדעת לאן אני הולך ובשביל מה אני הולך. בוא ניקח את אברהם אבינו. אברהם אבינו היה בבית סוהר באור כסדים. כן? כי באור כסדים אתה בבית הסוהר של עבודת אלילים. אתה בבית הסוהר של עבודה זרה. כידוע, עולם של עבודה זרה זה עולם שאין בו חופש. כי אומרים לך, הכוח הזה שולט עליך. הכוח הזה בעל הבית עליך. הכוכב הזה קובע את הגורל שלך. הכוכב הוא זה שקובע את המזל שלך. אתה לא יכול לברוח. אין לך חופש. אז אברהם אבינו יצא מאור כסדים. כשהוא יצא מאור כסדים, מה הוא קיבל? חופש. הוא מגיע לחרן. מה אומר לו הקדוש ברוך הוא? לך לך. טוב, יופי, אני יכול ללכת, נכון? לך לך, אני יכול ללכת. אל הארץ אשר הרקע, ואשחה לגוי גדול. מה אומר לו הקדוש ברוך הוא? אתה עכשיו קיבלת חופש, מתחיל זמן החירות. מה זה זמן החירות? ללכת אל הארץ. ללכת לארץ ישראל, זה הגדרה של חירות. למה?
כדי לתת מטרה לחיים שלנו. בארץ ישראל אנחנו זוכים לחיים שיש להם מטרה, שיש להם מגמה. אנחנו עולים לארץ, עלינו לארץ, עולים לירושלים. עלינו לירושלים, עולים לכותל. בעזרת השם, נעלה להר הבית, נעלה לבית המקדש. שימו לב, מה אנחנו כל הזמן, איך אנחנו קוראים כל הזמן להליכות האלה? אנחנו קוראים לכל ההליכות האלה עלייה. למה עלייה? שינוי מצב. יכול להיות שאדם יבוא ממקום מאוד גבוה, ולמרות שהוא בא ממקום מאוד גבוה, שהוא רוצה לבוא לארץ, מה אנחנו אומרים? אתה עולה, אתה רוצה לעלות, אתה רוצה לעשות עלייה. אדם בא לירושלים, מה אני אומר לו? אני אומר, אתה עולה לירושלים. אני לא אומר, אתה נוסע לירושלים. אני אומר, אתה עולה לירושלים. כל מי שבירושלים, הוא זכה לעלייה. אדם נמצא בבית הכנסת. בא אליו גבאי. מה הוא אומר לו? אתה רוצה לעלות לתורה? הוא לא אומר לו, אתה רוצה ללכת לתורה? לא, איך הוא אומר לו? אתה רוצה לעלות לתורה? מה אומרים, מה אנחנו אומרים לכהנים? אומרים להם, תעלו לדוכן להגיד ברכת כהנים. מה אנחנו אומרים לכהנים? לעלות. זה שהם הולכים לברך את העם, זה שהם הולכים לברך את המתפללים בבית הכנסת ואת המתפללות, איך אנחנו קוראים לזה? עלייה לדוכן. כל זה עלייה. עלייה לארץ. עלייה לירושלים. עלייה לדוכן. עלייה לתורה. מה קרה? למה אנחנו קוראים לזה עלייה? כי זה הליכה שיש לה מטרה. זו עלייה שיש לה מטרה. כשיש לעלייה, להליכה, מטרה, אנחנו קוראים לזה עלייה. למה? כי האדם לא יעלה אם לא תהיה לו מטרה. כי עלייה, מה זה דורש? מאמץ. נכון? מתן תורה. מה אומר הקדוש ברוך הוא למשה רבנו? עלה אליי הארה. אתה רוצה לקבל את התורה? אתה חייב לעלות. אתה לא יכול להישאר במקום שבו אתה נמצא. אתה חייב עלייה. אתה חייב לעלות אליי. אנחנו עולים לשם. מי יעלה בהר השם? ומי יקום במקום קודשו? מי יעלה בהר השם? הדבר הזה, לעלות כידוע זה קשה. כשאדם מתחיל לעלות עלייה, נכון? הוא רוצה לעלות אר, אר גבוה. זה קשה, נכון? זה מאמץ. אבל הוא עושה את זה כי הוא רוצה. הוא רוצה. זה נקרא מדרגה של חירות. מדרגה של חופש, זה אדם יכול ללכת. הוא חופשי ללכת. אבל אין לו מטרה. אין לו מגמה. כשאדם, הוא הולך ויש מטרה להליכתו, קוראים לזה חירות. מה הוא צריך לעשות? מה הוא צריך לבדוק? מישהו פעם עלה הר, מה הוא עושה? מתחיל לטפס, עוצר, מסתכל כמה הוא עלה, רואה כמה נשאר לו, מסתכל למעלה, רואה, כמה נשאר לי, נכון? מכין את הכוחות, נח קצת, מכין את הכוחות, ממשיך לעלות, הגיע עוד יותר גבוה, עוצר, עושה חשבון, כמה כבר עליתי וכמה נשאר לי לעלות. מה אתה רוצה? אני רוצה להגיע לפסגה. אני רוצה להגיע הכי למעלה. אני רוצה להגיע לשיא. לכן כל הזמן אני עושה חשבון. למה? לבדוק שיש לי מספיק אוכל, יש לי מספיק לשתות,
יש לי מספיק כוחות, נכון? זה החשבון. הדבר הזה שעכשיו אני מדבר עליו, זה ספירת העומר. כל העניין של ספירת העומר, זה החשבון הזה. לכן זה נקרא ספירה. מה זה ספירה? ספירה זה מלשון לספור. אני סופר. אבל אתה סופר כי אתה רוצה להגיע. אתה רוצה להגיע לאיזושהי מטרה. נכון. אנחנו רוצים להגיע למטרה מאוד גדולה. אנחנו רוצים להיות עם שהולך לקבל פגישה עם הבורא. בהר סיני קיבלנו פגישה עם הבורא. זה לא פשוט. לקבל פגישה עם ריבונו של עולם זה לא פשוט. להבדיל בעולם הזה, לפעמים אתה רוצה פגישה עם אדם, שהוא חשוב. אומרים לו, אדוני, לא קל, לא פשוט, זה ייקח זמן. אתה צריך לחכות, נראה מתי הוא יהיה פנוי, מתי הוא יוכל לדבר איתך. נכון? הקדוש ברוך הוא הזמין אותנו להר סיני. יצאנו ממצרים, וקיבלנו הזמנה להר סיני. איפה קיבלנו הזמנה לבוא להר סיני? אתם יודעים איפה קיבלנו את ההזמנה הזאת? כשהיינו במצרים. שלח את עמי ויעבדוני. אומר משה רבנו לפרעה, תדע לך עם ישראל, הוא לא יוצא ממצרים סתם. זה לא העניין של העם הזה, חופש. העם הזה רוצה לצאת ממצרים כדי ללכת לעבוד את השם. הוא לא מבקש חופש. כל העבדים פה במצרים, שיש לך פרעה, הם רוצים לצאת מפה כדי לא לעבוד. ואם תשאל אותם, אם אתם לא תהיו עבדים, מה תעשו? במה תתעסקו? איך תנצלו את הזמן שלכם? מה תעשו עם החיים שלכם? מה יענו? כל העבדים. העבדים יגידו, הלוואי ולא נוכל לעשות כלום. אנחנו נשב, אנחנו ננוח, אנחנו נשען, אנחנו נאכל ואנחנו נשתה. אומר משה רבנו לפרעה, תדע לך שעם ישראל זה לא מה שיקרה. ולכן כל פעם שהוא אומר, הוא מדבר עם פרעה, הוא לא אומר לו, let's my people go. לא אומר את זה. הוא לא אומר, שלח את עמי. שלח את עמי זה let's my people go. נכון? איפה זה נאמר, let's my people go? על ידי עבדים שהיו באמריקה, ונמאס להם להיות עבדים. אבל עם ישראל זה לא זה. עם ישראל זה, שלח את עמי ויעבדוני במדבר, ויעבדוני על ההר הזה. מהרגע שיצאנו ממצרים, אנחנו כבר ידענו שיש משמעות לחיים שלנו, שיש חשיבות לחיים שלנו, שיש ערך לחיים שלנו. אנחנו יצאנו מעבדות לא כדי לקבל חופש, אלא כדי לקבל חירות. חירות זה דבר מאוד מעניין, כי זה חופש שיש בו מטרה. זה חופש שיש בו משימה. אני שמח במטרה. אני שמח במגמה. אני שמח בזה. אני רוצה בזה. זה נותן לי הרבה שמחה והרבה עושר, שהחיים שלי שווים משהו. את קוראים לזה חירות. אם אפשר לסגור שם בבקשה את המיקרופונים.
תודה רבה. אנחנו רואים דבר מאוד מעניין. חופש הוא מאפשר בחירה על האדם. באותו רגע שהאדם הזה יצא מבית הסוהר, אז הוא קיבל עכשיו אפשרות של בחירה. כל עוד הוא היה בבית הסוהר, לא הייתה לו בחירה. מה מופיע עם יציאת האדם מבית הסוהר? מופיעה בחירה. עכשיו, מה האדם עושה עם הבחירה שלו? הוא בוחר להיות חייב. דבר מעניין מאוד. אומרים לאדם, תשמע, קיבלת חופש, יש לך בחירה. אם אדם לא יבחר ולא ישתמש בבחירה שלו כדי להגיע למטרה מסוימת, החופש שלו מתבזבז. יכולים לעבור הרבה ימים בלי שהוא ינצל בכלום את הבחירה שלו. אבל אם אדם מקבל בחירה, ברגע שהוא מקבל בחירה, מה הוא עושה? הוא משתמש בבחירה כדי להגיד, אני רוצה להגיע למטרה הזאת. אבל עכשיו המטרה הזאת שקבעת, היא מחייבת אותך. היא מטילה עליך חובות. היא דורשת ממך עבודה. היא דורשת ממך מאמצים. אומר הרב קוק בפירוש שלו על ההגדה של פסח, שהחירות האמיתית יש בה עבדות. איך יכול להיות שהחירות יש בה עבדות? הרי אנחנו רצינו לצאת ממצרים בגלל העבדות. נכון, יש הבדל גדול. מה ההבדל הגדול? כשיצאנו ממצרים, יצאנו מעבדות שלא הייתה בלנו שום בחירה. לא יכולנו לבחור, לא יכולנו להחליט. יצאנו מעבדות, קמנו צור מרע. הגענו עכשיו, יש לנו חופש. עכשיו אנחנו בעלי חופש, נכון? עכשיו אנחנו בעלי חופש, יש לנו בעצם אפשרות לבחור. מה אנחנו עכשיו עושים כשיש לנו עכשיו את האפשרות לבחור? יש לנו את האפשרות להתחייב, אבל הפעם מתוך בחירה. איך הלכנו להר סיני? חייבים. לא הייתה לנו ברירה בקבלת התורה. אנחנו כולנו, מה למדנו? למדנו כפה עליהם הר כגיגית, נכון? מה זה כפה עליהם הר כגיגית? זאת אומרת, לא הייתה ברירה, אבל יש פה טעות. הכפייה תח כגיגית עלינו במתן תורה, זה לא היה על הרצון שלנו לקבל את התורה. אומר המדרש שהקדוש ברוך הוא בתחילה הציע את התורה לכל העמים. אתם מוכנים לקבל או לא מוכנים לקבל? פנה לעשיו, מה כתוב בתורה שלך? לא תרצח, לא יכולים לקבל. פנה לישמעאל, מה כתוב בתורה שלך? לא תגנוב, לא יכולים לקבל. בסוף עם ישראל מוכן לקבל, כלומר מתוך רצון, מתוך בחירה, הוא מוכן לקבל. ולכן מה הוא אמר? נעשה ונשמע. זאת אומרת, אנחנו מוכנים לשמוע את השם. איפה הייתה כפיית הרקגיגית? כפיית הרקגיגית זה אחרי שמתוך בחירה הסכמנו לקבל את התורה, אין בחירה מהי התורה. אנחנו יכולים להחליט, כל אחד מאיתנו, האם
לקבל את התורה, להיות מחויבים לתורה. אנחנו זה מחליטים. אתה רואה, אדם יכול להגיד, אני רוצה חיים של תורה, ואחר יגיד, אני לא רוצה חיים של תורה. נכון. אבל אם הסכמת לקבל חיים של תורה, אתה לא מחליט מה התורה תכתיב לך. זה אתה לא מחליט. זה שולחן ערוך. זה נקרא כפייה תחגגית. כפייה תחגגית זה מה התורה תחייב אותך. למה אתה באמת לא יכול להחליט מה התורה תחייב אותך? כי התורה זה דבר אלוקי. כי התורה זה דבר השם. אם התורה זה דבר השם, אתה אדם לא יכול להחליט מה השם יגיד שהוא נכון כדי להיות קשור אליו ומחובר אליו. זה אתה לא יכול להחליט. אבל מה כן אתה יכול להחליט? האם אני רוצה לקבל תורה או לא לקבל תורה? זה בבחירה שלי. הבחירה הזאת היא אחר כך מביאה אותי למה? היא מביאה אותי למדרגה של חיוב. קיבלתי על עצמי לחיות חיים של תורה, חיים של מצוות, ואני עכשיו הולך לפי מה שהתורה קובעת. כל בוקר קם, מתפלל, מניעת תפילין, לא בפסח. חייב לאכול מצה, חייב לבנות סוכה, חייב לאכול כשר, נכון? זה אני לא מחליט. זה נקרא כפיית החגיגית. אבל מה כן מחליט? האם אני רוצה לחיות חיים של תורה או לא? עם ישראל, כשכל העמים לא רצו לקבל תורה, עם ישראל אמר, נעשה ונשמע. אני מוכן לשמוע. אני מוכן להיות שייך לתורה. זה היה מתוך בחירה. אבל מה אנחנו היינו אומרים לעם ישראל? אבל עכשיו יצאתם מעבדות, נכון? יצאתם מעבדות. יפה מאוד. אז קיבלתם חופש, נכון? קיבלתם חופש, כן. אם אתם עכשיו בוחרים לקבל את התורה, אתם כבר תהיו חייבים, תהיו משועבדים, קבלת עול מלכות שמיים, קבלת עול מצוות, נכון? מה אנחנו עונים? אבל בחרנו, זה החירות שלנו. רצינו שהחיים שלנו כעם, יהיו חיים ששווים, חיים שיש להם מטרה, חיים שיש להם מגמה, חיים ששווים, לא חיים לחיות עוד יום ועוד יום ועוד יום, ואין בהם שום מטרה. זה לא חיים, זה לספור את הימים, אבל אנחנו לא סופרים את הימים. מה אנחנו סופרים? את העומר. אנחנו לא אומרים, סתם היום שלושה ימים. מה אנחנו אומרים? היום שלושה ימים לעומר. זאת אומרת, יש לנו מטרה. אנחנו רוצים להגיע מתוך חופש, אנחנו מקבלים על עצמנו מתוך חופש, לבחור במטרה שנקראת תורה, שנקראת להיות עם השם, שנקראת כי שם השם נקרא עליך, ויראו ממכה, נכון? זה הבחירה. אבל אני משתמש בבחירה שלי כדי להיות חייב. נכון, אני משתמש בבחירה שלי כדי להיות חייב, כדי שהחיים שלי יהיו שווים. הייתה פילוסופיה שרק הזמן אין לו משמעות, אין לו ערך, רק צריך לעבור את הזמן. זה חיים שלא שווים. זה חיים שאני סופר את הימים, אבל אני לא רואה איך בכל יום התקדמתי, איך הוספתי. אז מה אנחנו צריכים לעשות באותם הימים שהם בעצם ספירת העומר? אנחנו צריכים לבחור, זה נקרא חירות, להיות חייבים להיות יותר טובים. אנחנו בוחרים, יש לנו חופש, קיבלנו, יצאנו ממצרים, קיבלנו חופש. אבל עכשיו יש לנו בחירה. בזכות שיצאנו ממצרים, קיבלנו חופש, יש לנו כוח של בחירה. מה אתה עושה עם זה? אני בוחר למלא תוכן את חיי. אני בוחר עכשיו להיות
Chérouti. Chérouti, c'est Chaim et Matara. ולכן, בימים האלה, קוראים שני דברים. עם ישראל, מאז שהתחילה גאולתו, וקנה את עצמאותו, בימים שבין פסח לשבועות, הוא משכלל את העצמאות שלו. הוא משכלל. איך הוא משכלל את זה? הוא בונה מציאות כללית ציבורית שהיא מבטא את ערכו כעם. אני מסביר. יצאנו מגלות. באנו ובנינו מדינה, הקמנו מדינה. אבל מדינה זה לא כשיש לך מדינה. אתה לא חי בלי עול. מדינה זה עול. למה זה עול? כי יש חובות. אתה צריך לשלם מיסים. אתה צריך לשרת בצבא. אתה צריך למלא תפקידים ציבוריים. זה הרבה הרבה חובות. אז מה, אתה לא שמח בהקמת המדינה? כן, אבל המדינה הזאת היא מביאה לי הרבה עול. נכון, אבל זה עול שהוא מאוד משמח. במשך אלפי שנים היית אצל הגלות. שמה לא יכולת לבחור בחובות של מדינה. למה? כי לא היה לך חופש. לא הייתה לך בחירה. ואם כן, עכשיו שאתה בחרת להקים מדינה, אתה כעם, עם ישראל בחר להקים מדינה, אבל באותו רגע שאני חי במדינה, אני צריך לשמוע להוראות, לקיים את החוקים של המדינה, לשרת כמו כולם, להיות חלק מן העם, למלא את החובות שלי כאזרח במדינה, נכון? אבל זה שמחה גדולה, כי לפני זה לא יכולתי לבחור. אף אחד לא נתן לי לבחור. עכשיו אני שמח בזה. כן, אבל אני רוצה שבאמת החוקים של המדינה, החובות שיש לי גם כלפי המדינה, כל הדברים האלה יביאו אותי למדינה שהיא תהיה מדינה מאוד אידיאלית, שהחיים שיתנהלו בה יהיו על פי הרצון האלוקי. אתה צודק, אבל זה עבודה, זה העבודה שבין פסח לשבועות. כבזין בניסן, כבזין בניסן, יום השואה והגבורה. מה הכוונה? מלחמה על החופש. אלה בניסן, עצמאות, כל זה בין פסח לשבועות, הכל בין פסח לשבועות. טוב, יום עצמאות, נפלא, יש לנו מדינה. חכה, לא נגמרה העבודה. איפה ירושלים? ירושלים, מלחמת ששת הימים, כ"ח באייר. הנה, קיבלנו את ירושלים. זהו, גמרנו? מה פתאום? איך אמרנו קודם? עולים לארץ, עולים לירושלים, עולים לתורה, עולים לדוכן, עולים. צריך להמשיך לעלות. אבל כל הימים האלה של שכלול המציאות של הכלל, שאנחנו שמחים בקיום הכלל, אנחנו שמחים בכל מה שהכלל מחייב אותנו. אנחנו שמחים. אני אספר לכם, כשאני הגעתי לארץ, זה לא כמו היום, זה היה לפני יותר מ-50 שנה, הלכנו למשרד הפנים לקבל תעודת זהות, יצאנו ממשרד הפנים עם תעודת זהות, רקדנו ברחוב יפו עם תעודת זהות, אנשים הסתכלו עלינו,
ולא הבינו למה אנחנו רוקדים ברחוב. רקדנו עם תעודת זהות. אנחנו עכשיו אזרחים ישראלים. שאנחנו עכשיו אזרחים ישראלים. אבל מישהו יכול להגיד לנו, חברים, עכשיו שאתם אזרחים ישראלים, יש לכם הרבה חובות כלפי המדינה. נכון, אחר כך הלכנו לצבא. אבל אנחנו בחרנו בחובות האלה. רצינו אותם. זה, אנחנו יכולנו, חס ושלום, לא לעלות לארץ, לא להיות מחויבים לחובות האלה, נכון? אבל זה לא נקרא חופש. החופש, באותו רגע שהיה לנו חופש, ויכולנו לעזוב את הגלות, אז אנחנו התחלנו לעסוק במה? בחירות, בניצול החופש, למלא חובות, להגיע למטרות, שהחיים שלנו יהיו שווים. זה כל העניין. והחיים האלה של הכלל, של המדינה, הולכים כל הזמן ומשתכללים. כל הזמן. ולכן, זה לא נגמר ביום אחד. זה לא נגמר רק ביום העצמאות. יום העצמאות זה היה תחילת הדרך. בדרך שעשינו הרבה דברים שאנחנו צריכים לעבור בין פסח לשבועות מצד מה? מצד הכלל. בספירת העומר, מה למשל אומרים לנו שצריכה להיות העבודה? שנכבד אחד את השני. מאיפה למדנו את זה? שכשחיים בתוך כלל, צריכים לכבד אחד את השני. למדנו את זה מהתלמידים של רבי עקיבא. התלמידים של רבי עקיבא היו תלמידים של רב גדול מאוד מרבי עקיבא. מה לימדו אותנו? כשאתם חיים ביחד, כמו בתוך ישיבה, תלמידים של רבי עקיבא, תכבדו אחד את השני. גם כשאתה לא מסכים עם השני, אתה לא מסכים איתו, גם בתוך בית המדרש יכולים לא להסכים. לפעמים יש ויכוחים. לפעמים אתה אומר ככה, הוא אומר הפוך. זה בסדר. בתנאי אחד, שיכבדו אחד את השני. גם בתוך מדינה. לא כולם מסכימים. נכון? יש כאלה שחושבים ככה וכאלה שחושבים ככה, נכון? מה העבודה? תכבדו אחד את השני. ולכן קרה אסון, כי לא כיבדו אחד את השני. וזה העבודה ששייכת במסגרת הכלל, נכון? כשאתה בגלות, במי אתה צריך לכבד? מי אתה רוצה לכבד? אתה מסתכל על השלטון, אתה מסתכל על כל מה ששייך לאותה מדינה שבה אתה חי, אתה לא מרגיש שאתה חייב לכבד. אתה מוכח, אין לך ברירה. אתה חי שם, אין לך ברירה. קוראים לזה דינה דמלכותה, דינה. דינה דמלכותה, דין. זאת אומרת, אתה חייב לקיים את החוקים של אותה מדינה. נכון? אין לך ברירה. אתה חייב לקיים את החוקים שם. דינה דמלכותה דינה. נכון. אבל בארץ, אנחנו רוצים את זה, רצינו את זה. בחרנו בזה. בחרנו להקים מדינה. זה מבחינתנו הייתה גאולה. מה אנחנו מיד צריכים ללמוד בין פסח לשבועות? חברים, הקמתם מדינה? המדינה הזאת יכולה להחזיק מעמד רק אם תכבדו אחד את השני. אם לא תכבדו אחד את השני, זה לא יחזיק מעמד. זה מה שהיה לנו בתקופת בית שני. אז אתה אומר, עזבתי את הגלות, קיבלתי חופש, הגעתי לארץ, אני יכול לעשות עכשיו מה שאני רוצה. לא, אתה לא יכול לעשות מה שאתה רוצה. אבל אמרת חופש. להיות עם חופשי בארצנו, נכון? לא חופש בלי חובות. להיות עם חירותי בארצנו. לא מספיק חופשי. חירותי. חירותי זה אומר שיש לנו מטרות
שיש לנו משימות, שאנחנו רוצים להתקדם עד לזה שנהיה עם של תורה, ונוכל באמת להאיר את האנושות כולה, מכל החובות שיש בתורה, כי החובות האלה שיש בתורה, אז זה חובות שמביאים לעולם מדרגה אלוקית שלמה. כל החובות שהאדם המציא לא גמרו לתקן את העולם. לא הצליחו לתקן את העולם. כדי לתקן את העולם אתה צריך הרבה יותר מאשר חופש. אתה צריך חירות. אתה צריך חירות, זה אומר בחירה לקיים חובות, לקיים חוקים. בחרת להגיע למדרגה כללית. בחרת, וזה טוב שבחרת, כי זאת באמת הגאולה. הגאולה זה לבחור את המדרגה הכללית. אבל באותו רגע שבחרת במדרגה הכללית, קח בחשבון שזה מתחיל להיות החירות הזאת עם חובות, עם מטרות. אותו דבר גם לגבי הפץ. גם לגבי הפרט זה מצב דומה. מה אנחנו עושים בימים האלה? בימים האלה דווקא שאנחנו חייבים להיות בבתים. אנחנו מחכים לחופש. אנחנו מחכים לחופש, או האם אנחנו מחכים לחירות? מהי ההבדל? ההבדל הוא שאם אנחנו רק מחכים לצאת מן הבתים, זה היה בזבוז זמן להישאר בבתים. זה רק היה מתוך שמירה על הבריאות. אבל כל כך הרבה ימים, כל כך הרבה שעות, אנחנו צריכים להפוך את הימים האלה לא מציפייה, לא רק כימים של ציפייה לחופש, אלא מציפייה לחופש לציפייה לחירות. ואני צריך לשאול את עצמי, האם כאשר באמת ייתנו לצאת מן הבתים, במה אני אהיה יותר טוב? מה אני אעשה שלא עשיתי לפני שהגעתי למצב הזה? הרי כשהקדוש ברוך הוא הביא אותנו למצב הזה, להיות סגורים בבתים, ברור שהייתה להקדוש ברוך הוא מטרה. הקדוש ברוך הוא לא הביא את זה עלינו, כדי שזה יגיע, יקרה, יחלוף, ואחרי זה חזרנו לאותו מצב. אז מה עשינו? זה בל תשחית, זה בזבוז. אלא ברוך של הקדוש ברוך הוא, בזה הייתה לו מטרה. המטרה שלנו, המטרה שהוא רצה עבורנו, זה להפוך את החופש לחירות. מה זה נקרא להפוך את החופש לחירות? שיהיו לי מטרות, שכשאני אצא ואני אוכל להשתמש בחופש שלי, אני אשתמש בחופש שלי מתוך בחירה, מתוך חשבון. ולכן קוראים לזה ספירה. יש דבר כזה, בסוף שנה, אנשים שיש להם חנות, צריכים לעשות ספירת מלאי. מה הכוונה? רואים כמה סחורה מכרו במשך השנה, כמה סחורה נשארת. כמה ירוויחו על הסחורה שמקחו, כמה ירוויחו על הסחורה שנשארה. ספירת העומר זה ספירת מלאי. אני עושה ספירה, ואני עכשיו צריך לספור ולומר לעצמי, לפני הזמן הזה של ספירת העומר, השתמשתי בחיים שלי, בימים, בזמן, כדי לעשות אולי מעשה טוב אחד ביום. אולי בעצם אני מסוגל לעשות שני מעשים טובים ביום. כשהוא
לפני ספירת העומר, אני הייתי טוב בשתי מידות. היו לי שתי מידות טובות. אולי אחרי ספירת העומר, בזכות ספירת העומר, עכשיו אני אהיה בעל שלוש מידות טובות. אני ארוויח עכשיו שעבדתי בימים האלה על עוד מידה טובה, שאני מכיר אותה. כל אחד מאיתנו מכיר את עצמו, יודע מה המידות הטובות שלו ומה המידות שחסרות לו. קוראים לזה ספירה. זה העניין של לספור. זה העניין לעשות את החשבון הזה. אם לפני זה החיים שלי היו חיים טובים, האם אני לא מתוך עכשיו שאני בספירת העומר לא יכול לדאוג שהחיים שלי יהיו יותר טובים, שהם יהיו חיים עם יותר נתינה, יותר עשייה? לכן מה האדם יכול לעשות עכשיו בימים האלה? וזה נקרא חירות. אם הוא עכשיו, מתוך שהוא נמצא בבית שלו, סגור בביתו, עושה חשבון, רושם לעצמו, כותב לעצמו, מה הם הדברים שכשיהיה לו חופש, הוא יעשה בזכות החופש, מכוח החופש. אחרי סור מרע, מה אמרנו? עשה טוב. סור מרע זה חופש. זה בלי עבדות. אבל אני עכשיו צריך להחליט על עשה טוב, על החירות. ואני עכשיו יכול כל יום ויום מספירת העומר לכתוב ספר, לספור, ספירה, סיפור, ספר, כל זה אותו שורש. איזה ספר אני רוצה לכתוב? אדם, כל אדם, ללא יוצא מן הכלל, כותב את ספר חייו. איך הוא כותב את הספר הזה? ספר, בדרך כלל, מי כותב אותו? מי שכותב ספר זה מחבר, זה סופר, זה משורר, נכון? אבל האמת היא, שכל אדם כותב את ספר החיים שלו. השיר על השם בחיי, הזמרה לאלוהי בעודי. אומר דוד המלך, השיר על השם בחיי. פירוש ראשון, השיר על השם בזמן שאני חי, השיר על השם בחיי. פירוש שני, השיר שלי לשם זה החיים שלי. השיר על השם, איך אתה שר לשם? בחיי. מה זה בחיי? בחיי הכוונה עם חיי. כמו אני אוכל במזלג, עם מזלג. אז השיר על השם בחיי. זאת אומרת שהחיים שלי הם יהיו שיר לשם. כל אדם ואדם כותב במשך 120 שנה של החיים שלו, הוא כותב את ספר החיים שלו. איך הוא כותב את זה? הוא החליט מה הוא עושה עם החיים שלו. מה יספרו על חייו? מה יגידו שעשה בכל יום ויום. קראתי סיפור מאוד מאוד יפה על הרב אדלשטיין, זיכרונו לברכה. הרב אדלשטיין, הוא היה הרב של רמת השרון, נפטר לא מזמן. כתבו עליו ספר נפלא שנקרא סולם יעקב. למה? כי בעצם קוראים לו הרב יעקב אדלשטיין. מספרים שהיה לו
פינקס. בפינקס הוא היה כותב כל יום, כל מה שהוא היה צריך לעשות באותו יום. יום אחד, קרוב משפחה שלו, אחותו, ביקשה ממנו לעשות דבר מסוים. ביקשה ממנו עזרה לדבר עם מישהו. אז הוא אמר לה, אני אנסה למצוא את הזמן. היא אמרה לו, מה זאת אומרת, תנסה למצוא את הזמן. אז הוא לקח את הפנקס הזה, פנקס שהוא היה כותב כל יום, מה הוא צריך לעשות באותו יום. הוא אמר, תקחי את הפנקס, תפתחי את הפנקס של היום, ותבדקי אם נשאר שם בתוך הפנקס זמן. אם את מוצאת שם זמן בתוך הפנקס הזה, אני אעשה את מה שאת מבקשת באותו זמן. היא פתחה את הפנקס, הסתכלה על אותו יום, חיפשה את הזמן, חיפשה איפה יש זמן. לא מצא. בסוף ברוך שהוא הצליח לענות לבקשת אחותו, אבל צריך להבין, זה נקרא ספר החיים שלו. האדם מגיע למעלה עם הפנקס הזה. מה אומרים לו? קיבלת חופש? כן. אבל האם עשית מן החופש שלך חירות? זאת אומרת, בחרת להשתמש בחופש שלך כדי לעשות דברים שנותנים חשיבות, מטרה, ערך לחיים שלך. האם מצאת? האם עשית? האם אתה יכול לספר את ספר החיים שלך? יצאנו ממצרים ואנחנו ידענו, לא קיבלנו רק חופש, קיבלנו חירות. קיבלנו חירות, זה אומר שידענו שעכשיו שיש לנו חופש מפרעה, יש לנו בחירה להגיע אל הר השם. יש לנו את הבחירה לעלות יום יום, להתקדם צעד צעד, יום אחר יום, ספירת העומר. החיים של החיים שלנו יהיה בהם ערך, של החיים שלנו תהיה מטוח. עשינו את זה בבחירה, אבל הבחירה הזאת הביאה לנו חובות, שמחנו בחובות האלה. לכן, היום האלה, אנחנו נמצאים עכשיו בין פסח לשבועות, זה מאוד מאוד גדולים. זה ימים שבהם אנחנו יכולים לכתוב את החיים שלנו, איך החיים שלנו יראו. עכשיו שנצא לחופש, כי בעזרת השם, הקדוש ברוך הוא עוד מעט ידאג שנצא מן הבתים, יוציא אותנו מן הבתים, ואחרי שנצא מן הבתים, יהיה לנו חופש, נכון? אז זה סור מרע. אבל מה אנחנו אז רוצים לעשות מהימים שלנו? והדבר הזה עכשיו נקבע. ממש עכשיו. בימים האלה כל אחד ואחד מאיתנו ימלא ספר, יכתוב ספר. מה בעצם יהיה הניצול של החופש שלו, ואיך הוא יהפוך את החופש לחירות, לחירות עולם. עזרת השם נגיע לחג השבועות, ואז באמת תהיה לנו חירות, כי בחרנו לקבל תורה, בחרנו להיות עם השם, עם כל הדברים הטובים והחובות הנעימים שיש לנו בתורתו של השם, ונהיה עם השם, אבל לא רק בשביל את עצמנו, אנחנו נהיה עם השם בשביל העולם כולו, שכל כך עכשיו מצפה, משתוקק ומקווה שהוא יגיע לעולם הרבה יותר טוב ממה שהוא היה לפני המגפה הזאת, שבעזרת השם תיגמר בקרוב, במהרה, בימינו, וננצל אז את החופש שלנו לחירות,
Amen. Amen. Toda rabba, Rav. Chag Sameach. Toda rabba, Chag Sameach.